שלום לכל הצופים, שלום לכל הקונים בסין. היום, כמו שאמרתי לפני תקופה מסוימת, יש לנו סרטון עדכון, שבסרטון עדכון הזה אני רוצה לספר לכם בעצם שכמו שאתם יודעים, אני נורא אוהב גאדג'טים, ונורא אוהב גאדג'טים יקרים כמו טלפונים, טאבלטים, מצלמות אקשן שעדיין לא יצא לי להחזיק, אבל הייתי מאוד שמח לזכור, ושעונים חכמים שגם כן לא יצא לי עדיין להתעסק איתם, ו... הייתי שמח לקבל את המוצרים האלה כמה שיותר כדי באמת לפתח את הערוץ, כדי גם להתעסוק בדברים חדשים וכמובן לספק לכם תוכן יותר מעניין, יותר איכותי. עכשיו, כמו שאתם מבינים, להזמין כל חודש כמה טלפונים, כמה טאבלטים, כמה, לא יודע, שעונים חכמים, זה הוצאה כבדה ואני לא, זאת אומרת, כמעט אף פעם אני לא אוכל לעמוד בזה. אז מה שחשבתי, ראיתי את האמת, את הרעיון הזה, ראיתי באחד הערוצים הרוסים, מי שמכיר אז מכיר, מה שחשבתי זה לעשות דבר הבא. כרגע דרך אגב אני אקדים ואומר שהעדכון הזה יותר רלוונטי לתושבים שגרים באשדוד, כמוני, אני גם אשדודי. לעשות דבר כזה, מי שמאשדוד רוצה להזמין טלפון, ומסיבה, טלפון, טאבלט, שעון חכם, או מה עוד אמרתי, או מצלמת אקשן, ומסיבה כלשהי, מפחד להשתמש בכרטיס אשראי, זאת אומרת גם אם זה פייפל, גם אם זה ויזה ניתן, לא רוצה להתעסק עם זה וגם לא כל כך מבין איך מתעסקים בכלל עם פייפל, יכול לעשות את הדבר הבא, להעביר לי את הכסף, אני אזמין לו את הטלפון, אני אחזיק את הטלפון או טאבלט או שוב פעם שעון חכם או מצלמת אקשן אצלי 7 ימי עסקים, שבמהלך ה7 ימים האלה אני אצלם גם אנבוקסינג וגם סקירה מפורטת, ואז אני אביא לאותו בן אדם, אני אביא את הטלפון באשדוד, שוב פעם הכל... הכל אני לא רוצה להתנהל עכשיו שבן אדם נגיד יבוא מחיפה לאשדוד, כי זה צריך להעביר עברות בנקאיות, ואחרי זה צריך לשלוח את המוצר בדואר פנימי. אני רוצה כל מי שיעשה את זה שיהיה אשדודי, כי ככה יהיה לנו יותר קל להתנהל, שנוכל להיפגש פנים מול פנים, שלא יחשוב שאני איזה רמאי או לא יודע, או מחפש לעקוץ או כל מיני דברים כאלה, וככה יהיה יותר קל להתנהל. בואו תראו את המצגת שהכנתי, קצת לעשות קצת סדר לגבי זה. קודם כל איך זה עובד, שולחים לי בפרטי בפייסבוק, אני אפתח את האפשרות של ההודעות בפייסבוק, שולחים לי הודעה עם הלינק של הטלפון, טאבלט, מצלמת אקשן או שעון חכם. אחרי שאני רואה שהמוצר באמת מעניין, אחרי שאני רואה שהמוצר זה לא איזה טאבלט ב-30 דולר מלפני 3 שנים שאין שום טעם להזמין אותו, שזה בכלל מוצר לא טוב, אם אני מגיע להסכמה עם הבן אדם שהמוצר הזה רלוונטי, אז אנחנו ממשיכים, אותו בן אדם מעביר לי כסף לחשבון בנק או מוסר לי שטרות מזומן בצורה פיזית, כי שוב פעם אני מתנהל כרגע רק אף ורק עם מי שגר באשדוד, איך שנוח לכם. דבר שלישי, המוצר מגיע במידה וכמובן הוא יתפס במכס, כמובן שאני מציג קבלה לאותו בן אדם ואותו בן אדם ישלם לי גם כן על המכס, אז אני משחרר אותו מהמכס, לא משחרר מהמכס, הולך לדור ומשלם תשלום מכס, כן? ואז אני לוקח את המוצר הביתה. דרך אגב, לפני שאתם שואלים מתי יש מכס, מתי אין מכס, תראו את הסרטון, אני אשים לכם פה תמונה שתיכנסו אליה ותראו את הסרטון, מי שעדיין לא יודע איך מתנהל מכס, ייכנס למדריך שלי שהכנתי לפני איזה חודשיים, אני חושב, לינק לאותו מדריך אני אשאיר גם למטה מתחת לסרטון, ומה עוד? ומחכים 7 ימים מיום קבלת המוצר, בזמן הזה אני מצלם אנבוקסינג וסקירה, ואז אני בעצם מוסר את המוצר גם כן בצורה פיזית, לא צריך לשלוח בדואר, לא צריך עוד לבזבז כסף על המשלוח, לא צריך להמתין, פשוט נפגשים, אני מאמין שאני אסתדר עם כל אחד שגר באשדוד, שיהיה אפשר איכשהו להסתדר. מה יוצא לי מזה? שתי סרטונים, אנבוקסינג וסקירה, וכמובן פיתוח של הערוץ, תוכן יותר איכותי, תוכן יותר מעניין. ומה יוצא לכם מזה? גם לכם זה יוצא אומנם לא הרבה, אז ככה, יוצא לכם קודם כל אפשרות לשלם במזומן ללא אשראי. יש, אני מכיר אנשים בודדים שמפחדים לשלם באינטרנט באשראי, הם מפחדים גם להשתמש בפייפל וגם לא רוצים להתעסק עם כרטיס ויזה ניתן, אז פה אני כן יכול לעזור לכם שפה תוכלו לשלם במזומן או בעברה בנקאית, שזה בעצם אותו דבר. ב' מה שיוצא לכם שאם נגיד הגיע מוצר תפול, לא יודע, יש בעיה כלשהי עם המוצר, אני כמובן אתן לכם גב ואני אעזור לכם להתעסק עם פייפל במקרה הזה, במידה ויש בעיה עם המוצר, ובמידה ואני אקבל, נגיד, סתם לדוגמה, הגיע מוצר תפול ומוכר מזכה אותי, אז כמובן כל זיכוי שאני אקבל יועבר אוטומטית לקונה, אוקיי, ישירות, בלי עמלות, אני לא... כסף אני לא מרוויח מזה בכלל, תבינו, כאילו, אם זה עולה, נגיד, הפלאפון עולה 100 דולר, בן אדם מביא לי 100 דולר, לא לוקח על זה, תעשי לי את האחוז,
כי יש אנשים שעושים דרופשיפינג לאנשים אחרים, זה לא זה, המטרה שלי פשוט שוב פעם לצלם סרטונים ולהגדיל סרטונים עם תוכן יותר איכותי, עם מוצרים יותר יקרים. וג' לעזור לי כמובן לפתח את הערוץ, ועוד משהו לפני שאני אשכח, שחברים, אני בטוח שיהיו אנשים שיחשבו שאני רמאי וזה עוקץ וכל דבר אחר, אז אנשים כאלה פשוט חברים אל תפנו אליי, אל תשאלו אותי, היי, אתה רמאי או איזה ערבויות אני יכול לספק לכם, כי אני לא הולך לספק שום ערבויות, חוץ מזה שאתם תראו אותי, אתם גם יכולים לראות אותי בסרטונים שלי בערוץ יוטיוב, אני כבר מה שנקרא במרכאות נחשפתי, אני לא מסתיר מי אני, מה אני, יש את הערוץ הזה שקיים מעל חצי שנה עם 1,700 מנויים כמעט, זאת אומרת באמת שאני לא מחפש פה לא רווח ולא עוקץ ולא כל דבר אחר, מחפש לצלם סרטונים איכותיים, וגם שוב פעם זה יגרום להתפתח לערוץ, וגם אני אחשף לדברים מעניינים יותר, לדברים יותר יקרים. וזהו חברים, אז מי שרוצה מוזמן לרשום לי בפייסבוק בעמוד קונים בסין הודעה פרטית, אני כרגע פתחתי אפשרויות ואתם יכולים לשלוח לי הודעות, הודעה פרטית ואני אענה לכם. רק חברים, אתם יכולים לשלוח לי הודעות פרטיות בפייסבוק רק בנושא הזה, מה שהיה לפני זה שאתם שואלים את השאלות לפני בקשר לקניות באינטרנט, זה נשאר אותו דבר, אתם שואלים את השאלות בקשר לקניות באינטרנט בפורום קונים בסין, סתם לשאלות רגילות, כמה שאתם תבקשו יפה, אני באמת לא אוכל לענות לכם שוב פעם פיזית, יש כבר כמעט 1,700 מנויים, אין לי אפשרות פיזית להתכתב עם 1,700 מנויים, אני חוזר עכשיו די מאוחר מהעבודה, קם מאוד מוקדם, חוזר מאוד מאוחר, כרגיל, כמו רוב האנשים שעובדים, אז פשוט אין לי זמן בצורה שוב פעם פיזית, לענות לכולם בפרטני, בפייסבוק, בפרטי, במיוחד שהמסנג'ר בפייסבוק, בעמוד פרטי, משום מה לא עובד טוב, מטלפון זה בכלל נתקע, ממחשב זה עובד עוד איכשהו בצורה סבירה, אז שוב פעם, למי שיש הודעות בקשר לקניות באינטרנט, תשאלו אותי בפורום קונים בסין, פעם ביום לפחות אני נכנס ואני עונה לכל השאלות, וזהו חברים, אז תודה רבה לכם על הצפייה, לא לשכוח לשים לייק לסרטון ולעשות מנוי כאן או כאן, תודה רבה לכם, להתראות.